שלום צור. היי ציפי. ושלום דורית. היי ציפי. אנחנו כאן כדי שתספרו קצת את החוויה שלכם בתהליך הזוגי שעשיתם של משקל בריא וראש חופשי. אני הגעתי מתוך, בגדול, ברצון להוריד מעצמי חלק מדברים שאני לוקח היום כדורים לסוכר, לשומנים בדם, להוריד במשקל. ושאוכל לא ינהל אותי יותר. הבוקר שלי תמיד היה מתחיל בבית באיזשהו איזה טוסט ואיזשהו קפה, ואחרי שעה או משהו כבר רצון לסנדוויץ' הראשון. אם אני לוקח אותי את עצמי היום, שלושה חודשים אחרי, אני יוצא מצב ואני יוצא בשלוש לפנות בוקר, כל בוקר לעבודה. לפני 9:30-10 אני לא, אפילו אין לי רצון לאכול עוד משהו, שזה מבחינתי משהו שאני לא מכיר את צור של שככה הוא מתנהג. אני הגעתי מכורה, פשוט מכורה למתוק ברמות שלא הכרתי את עצמי. כמובן שהייתי במשקל הכי גבוה שלי ever, ואמרתי, זהו, מספיק. אני מטבעי בן אדם סקפטי, כאילו לתהליכים כאלה, לא היו לי הרבה ציפיות. אני הפתעתי את עצמי בעניין בתהליך הזה, ואני יכול רק, איך אומרים, רק דברים טובים להגיד עליו. אני ישן טוב יותר בלילה. האוכל לא מנהל אותי. אני ממש מרגישה בכל הממדים באמת את השחרור הזה מה... סוכר שתופס אותך ככה, אוחז אותך, וכל הזמן, תקחי אותי, אין את זה. ממש תהליך טרנספורמטיבי, ממש עברנו פה שינוי תפיסתי. אני כבן אדם שהוא טרום סקרתי כזה או אחר, יכול לראות, אני רואה את זה במדדים הכי פשוטים בבדיקה ביתית שאני עושה אחת ליום, לפעמים פעמיים ביום. גם לא מתעניינים במשקל וכמה ירדנו, זה לא מעסיק אותנו. אנחנו פשוט מרגישים טוב וחיוניות. וזה בקלות. זה בקלות וללא סבל. פחות כפלים בצוואר, פחות כפלים בבטן, בגב. רואים את זה. כל אחד מאיתנו רואה ומרגיש גם על עצמו וגם על השני. וגם מהסביבה מקבלים פידבק. הרבה. אז זה סייד אפקט מעולה. אם אתם רוצים לתת לעצמכם מתנה לחיים בריאים ואיכותיים וחופשיים, לכו על התהליך הזה עם ציפי, ורק תצאו נזכרים.